שלום לכולם. ושוב נפגשים כמדי שבוע בשבוע בדבריו של האדמו"ר מקמרנה, זכר צדיק לברכה, הרב האדמו"ר שלום ספרי, זכותו תגן עלינו, בספרו מעשה שלום. והפעם על פרשת בהר, על השאלה הידועה, מה עניין שמיטה בהר סיני? וכך אומר האדמו"ר בספרו: וידבר השם אל משה בהר סיני לאמור. פירש רש"י הקדוש, זכותו יגן עלינו, אמן, מה עניין שמיטה אצל הר סיני? ולא כל המצוות נאמרו בסיני, אלא מה שמיטה נאמרה כללותיה ודקדוקיה מסיני, אף כולן נאמרו כללותיהן ודקדוקיהן מסיני. שואל האדמו"ר, וצריך להבין, למה דווקא מצוות שמיטה נאמרה כללותיה ודקדוקיה מסיני? ואפשר לפרש על פי מה שאיתה במסכת אבות. זו משנה בפרק א', משנה א', משנה ידועה, ראשונה. משה קיבל תורה מסיני, שלכאורה קשה הלשון מסיני, אבל לומר בסיני. הוא מתרץ זקני כבוד קדושת מרן הגאון הקדוש רבם של כל בני הגולה, מהרי מקמרנה, זכותו יגן עלינו, בספר הקדוש נוצר חסד על פרקי אבות, שהעידה וחכמינו זיכרונם לברכה. זו גמרא במסכת סוטה בדף ה' עמוד א', שבשעת קבלת את התורה הקדושה היו כל הערים הגבוהים בטוחים בעצמן שבוודאי ייתן עליהם הבורא עולם התורה הקדושה, חוץ מהר סיני, שהוא ההר הנמוך ביותר, שלא עלתה במחשבתו שהבורא עולם ייתן עליו את התורה הקדושה, ולכן זכה שניתנה התורה עליו. וכן מצאנו גם כן אצל משה רבנו עליו השלום, שהשם יתברך ביקש ממנו שיהיה השליח להוציא את בני ישראל מארץ מצרים, ולא רצה, מחמת שפלות וענווה, שאמר, מי אנוכי כי אלך את פרעה וכי הוציא את בני ישראל ממצרים. ועל ידי זה זכה להיות שלוחה דרחמנה. וגם אמרו חכמינו זיכרונם לברכה, זו גמרא בשבת דף פ"ט עמוד א', שמשה רבנו עליו השלום זכה על ידי מידת הענווה שהתורה הקדושה נקראת על שמו, כמו שכתוב זכרו תורת משה עבדי. וגם התורה הקדושה משבח את משה רבנו עליו השלום רק על הענווה, כמו שנאמר, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם. והרי משה רבנו עליו השלום היה מושלם בכל המעלות הטובות, ואף על פי כן התורה הקדושה משבח אותו רק על מידת ענווה ושפלות. וזהו שמרמז המשנה באבות, משה קיבל תורה, היינו מאיזה זכות זכה משה רבנו שיהיה מוסר התורה לבני ישראל מסיני, ממה שלמד את מידת הענווה מהר סיני. וזהו גם כן העניין של מצוות שמיטה, שאם האדם הישראלי רוצה לקיים בשלמות מצוות שמיטה, הוא רק על ידי אמונה בהשם יתברך שממנו הכל, ולכן אינו עושה שום דבר בשדה בשנת השמיטה, לא חורש ולא זורע או שאר עבודת השדה, כי השם יתברך אמר שלא לעשות שום עבודת השדה, אז אינו עושה. ואף על פי כן הוא לא שואל מה נאכל, כי יש לו אמונה בהשם יתברך וציוויתי את ברכתי, וזה לא מכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, אלא הכל הוא בהשגחה מהבורא עולם. וזהו כוונת רש"י, ממשיך האדמו"ר ואומר, מה עניין שמיטה אצל הר סיני? ולא כל המצוות נאמרו מסיני, אלא מה שמיטה נאמרה כללותיה ודקדוקיה מסיני. מסביר האדמו"ר זצ"ל, והטעם כי אפשר לקיים מצוות שמיטה רק אם הוא לומד מסיני, שהוא מידת הענווה, שיודע שהכל בא מהשם יתברך, שיש לו אמונה וביטחון שבוודאי הכל נתן לו השם יתברך ולא מכוחי ועוצם ידי. הוא ממשיך לומר, אף כולן נאמרו כללותיהן ודקדוקיהן מסיני, היינו שכל התורה הקדושה אפשר לקיים ולעבוד ולעשות כל הכתר מצוות רק אם הוא בבחינת סיני, מידת הענווה. וזה אפשר לפרש הפסוק בהר סיני,
כמו שאמרו חכמינו זיכרונם לברכה במסכת שבת דף פ"ח עמוד א', בשעה שהקדימו ישראל נעשה לנשמה. יצתה בת קול ואמרה להן, מי גילה לבניי רד זה שמלאכי השרת משתמשים בו, שקיבלו עליהם עשייה קודם לשמיעה. היינו, כמו שאמר בעל ההגדה, אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה דיינו, שהכוונה שהם היו מזוכחים בקדושה ופרישות על ידי בחינת סיני, מידת ענווה. ולכן, כשבאו וראו את הר סיני והגיעו למדרגת ענווה, אז תכף ומיד השיגו את כל התרי"ג מצוות. ולזה אמרו נעשה קודם לנשמה, כי כבר השיגו הכל על ידי מידת הענווה בחינת סיני. וזה בהר, בגימטריה רז, רז. היינו הרז, מה שהקדימו נעשה לנשמה, ואמרו שזכו בני ישראל על ידי מידת סיני, מידת הענווה, ומכוח זה לאמור, הקדימו לומר נעשה לפני נשמה. מכאן למדנו דבר חשוב, על מנת לקיים את מצוות התורה כולם, עלינו להיות במידת ענווה גדולה, ומתוך הענווה הזו לזכות לקיים את כל התורה כולה, ומתוך זה נזכה לגאולה קרובה. בזכות ששמרו ישראל את השמיטות, ככה נזכה לגאולה אמיתית, מהירה, ובימינו ממש יהי רצון שנחוג את חג השבועות הקרב ובא בחצרות בית השם. אמן ואמן. שבת שלום ומבורך.